טיפים חשובים לקראת ראיון. ספר לי על עצמך, מכירים את המשפט המעצבן הזה? אז למה אנחנו משתמשים בו אם כל כך מעצבן? ראשית, כדי לראות איך אתה מתארגן בסיטואציית המומות, אבל גם כדי לאפשר לך להוביל את הראיון למקומות שיותר נוחים לך. אתה בוחר איפה להתחיל, אז נצל את זה. את השאלה הזאת נוהגים בדרך כלל לשאול בתחילת הרעיון, ולכן אם תבוא עם משפט מוכן, הדבר יקל עליך את תחילת הרעיון. שלושה טיפים בהכנת התשובה לשאלה הזאת. חשוב שמה שתבחר להגיד יהיה שלך, ושתרגיש איתו נוח, אין כאן נכון או לא נכון. על התשובה להכיל לא יותר מאשר 4-5 משפטים. מומלץ להכניס פרט רלוונטי לתפקיד שאתה מועמד לו. רעיון תעסוקתי התנהגותי. נשמע פסיכולוגיסטי, אבל לא ממש. מטרת הרעיון היא לנסות ולנבא את תפקודו של מועמד מסוים בתפקיד מסוים. ברעיון תעסוקתי אנו מנסים לנבא את ההתנהגות העתידית על סמך התנהגות בעבר, רעיון התנהגותי. לכן, סביר להניח שתישאל לא מעט על סיטואציות שקרו בעבר. אז איך אתה יכול לדעת על מה תישאל? חזור לתיאור ולדרישות התפקיד כפי שפורסמו. שער אילו כישורים נדרשים כדי להצליח בתפקיד. אם אתה היית זה שמגייס לתפקיד הזה, אילו כישורים היית מחפש? ייזכר בסיטואציות שיכולות להצביע על כך שיש לך כישורים כאלה, לימודים וצבא בהחלט רלוונטיים. כללי, עשה אל תעשה ברעיון. עשה, אכן שיעורי בית על הארגון, התפקיד ועל המראיין אם אפשר. הקפד על הופעה מסודרת וייצוגית והשתק את הנייד. ישתדל להיות אותנטי ולא לשחק דמות שלדעתך המראיין רוצה לראות. משחק כזה הוא לא רק מעייף ומלאכותי, אלא גם נחשף בקלות. יישאר ממוקד ותן תשובה לשאלה שנשאלת. אל תלך מסביב. אם לא הבנת את השאלה, בקש הבהרה. זה המקום להפגין את הכישורים, הניסיון והיכולות שלך בלי להצטנע. אבל לא בצורה יהירה ומופרזת. היה רגיש וקשוב למי שמראיין אותך והתנהג בהתאם. אל תעשה, אל תאחר, אל תהיה יאיר. כאמור, יש בהחלט מקום להפגין את היכולות האישיות והמקציות שלך, אבל לא להיות שחצן או יהיר כלפי המראיין. אל תטיש את המראיין עם תשובות ארוכות מדי. אל תשתלט על הרעיון, זכותך לשאול שאלות במהלך הרעיון, אבל הקפד לא להפוך להיות המרעיון.